לעשות. ונעבור קצת לקולינריה, לכל כיס ולכל גיל. יאללה בסטה, משיקה לקיץ כרטיסי טעימות למשפחות בשוק מחנה יהודה ושוק הקרמל. בכל כרטיס יוכלו המשתתפים ליהנות מארבע טעימות מקומיות. ומדריך קולי המספר על מורשת השוק בעלות של 49 שקלים בלבד. הפעילות עד שעתיים לפני כניסת השבת לכל מי ששומר שבת, חשוב לציין. אתה הולך מהכרטיסייה הזאת, נכון? אתה הולך לדוכן. וממש עובר. כן, נותנים לך את המנה. מקבל את הטעימה. בדיוק. ובנוסף, במהלך הסיור בשוק מחנה יהודה ייחשפו המשתתפים למגוון המטבחים של העדות השונות ויחוו את התרבות הירושלמית דרך הבסטות הצבעוניות לצד במות האומנים הפזורים באזור. והסיור בשוק הכרמל בתל אביב יחשוף בפני המשתתפים את ההיסטוריה של העיר העברית הראשונה לצד התפתחותה במהלך השנים ועד שהפכה לבירת הבילוי והפנאי של ישראל. ועכשיו אנחנו עוברים לגאווה ישראלית האמיתית.